שלום עליכם, הפרשה היא הפרשות, ויקהל פקודי. בדרך כלל, ברוב השבתות, שתי הפרשות הולכות ביחד, לכן אנחנו מאחדים אותן גם פה. ובעצם, הפרשות האלה הן ההמשך והסיום של כל הפרשות שעסקו בספר שמות, בחומש שמות, בהקמת המשכן, בכלים, בחומרים שבהם נבנו כל הכלים והמשכן, תרומה, תצווה, ויקהל פקודי וכו'. ומעניין שבויקהל, התחלת ויקהל, אומר משה רבנו לעם ישראל, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר להם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה ויום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מה פתאום נכנס פה העניין הזה, אומר רש"י, להגיד שגם בעניין המקדש לא דוחה את השבת. ובעצם זה דבר יסודי ביותר. החומרה הזאת של השבת הוא קצת, אולי רחמנא ליצלן, לא נתפסת. אני רוצה היום אולי לספר סיפורים שקשורים בפרשות האלה, ויקהל פקודי. ולקחת את הסיפורים האלה ברב זילברשטיין, שליט"א. כתב ספר נפלא מאוד, שהספר הזה, הנה הוא מונח כאן לפניי, והוא נקרא, עלינו לשבח. זה הספר. מצווה לפרסם, זה הספר, עלינו לשבח. ספר מאוד מאוד נפלא. הוא מחולק לפרשיות השבוע, והוא יכול כל כך לשרת כל בית ובית בישראל, כיוון שהוא מדבר גם על הדברים באמת היסודיים, העמוקים בהשקפה, אבל הכל בסיפורים, סיפורים אמיתיים. סיפורים אמיתיים שהרב זילברשטיין בגאונותו קשר את הפרשיות ופסוקים בפרשיות עם הסיפורים האלה. כמו שאמרנו, משה רבנו מזהיר את עם ישראל, גם בעניין בית המקדש לא דוחה את השבת. כלום, לא דוחה פיקוח נפש, אבל שום דבר לא דוחה את השבת. שבת יותר חמורה מכל מועדי השם. זאת שבת בראשית, אין למעלה מזה. אז אני רוצה לספר לכם, שניים שלושה סיפורים כמה שנספיק, שקשורים בפרשיות האלה, שלקחתי אותם מהספר הזה של הרב זילברשטיין. אז כתוב, כמו שקראנו כאן בפרשה, וביום השביעי יהיה לכם קודש. מה פירוש קדושת השבת? אז הסיפור הוא זה. הסטייפלר זה צדיק וקדוש לברכה. הלך להיפגש עם המיועדת להתחתן איתה, אחותו של החזון איש. והוא שאל אותה, אם הוא יכול לספר לה סיפור, והוא רוצה לספר את הסיפור כדי לדעת אם היא מבינה את הסיפור. כי אם היא מבינה את הסיפור, אז יכול להיות להם בסיס משותף לחיים משותפים. הוא אמר, כמה וכמה חברים שלי לא כל כך הזדהו, לא הבינו את הסיפור. הסיפור הזה, הסטייפלר גויס לצבא הרוסי בצעירותו בכפייה. היה גיוס חובה, גיוס כפייה, וגייסו אותו לצבא. והוא מיד הודיע להם, כשנכנס לצבא, אני שבת לא מחלל. לא יעזור, לא עושים. עכשיו, לא מדובר שם בצבא שאנחנו מבינים. זה קוזקים, זה אנטישמים, זה שונאי ישראל, זה אכזרים שאין, השם ירחם וישב ויגן. לא שום פחד, לא שום קודש, שבת קודש. אני לא מחלל שלא עושה שום דבר בשבת. ככה? טוב. לוקחים אותו לקצין, וקצין מסתכל עליו בעיניו האכזריות, ואומר, אתה צדיק, אתה ז'יד שרוצה לשמור שבת. אין שום בעיה. הייתה לך לשמור שבת. אתה מקבל עצמך לעבור בין שתי שורות של קוזקים, שם אחרי שיגן, כל אחד מחזיק את הרובה שלו ביד, וכל אחד מכה בך עם הרובה שלו, עם הקט של הרובה. 50 קוזקים, ואתה עובר ביניהם ללא עפעוף עין, שום מיד כן. כן. טוב, אפשר לומר, הקוזקים לא עמדו שם עם הרובים. מעמידים את שתי השורות. כך מספר הסטייפלר למיועדת להיות ארוסתו, אשתו לעתיד. שתי שורות של קוזקים, 50 איש, 50 חיות אדם, כל אחד מחזיק את הרובה.
והוא עובר, כך הוא מספר, בין שתי השורות האלה, ומכים בו מכות איומות ונוראות, על הראש, עם כתות הרובים. אגב, הוא התחרש מזה. ככה, יש מי שאומר שהוא, שמיעתו נפגעה לכל החיים מהמכות האלה. הוא אומר לאותה מיועדת להיות אשתו, אני רוצה להגיד לך, זה היה בשבילי רגע של התרוממות רוח. היה הרגעים הכי משמעותיים, הכי עליונים בחיי. אני רוצה לצטט את הדברים. האם יש לך מושג, הוא אומר לה, לאיזו התעלות הגעתי באותו זמן? הדקות הללו שעברתי בין השורות של החיילים, היו לי לעונג רוחני אילאי במיוחד, שידעתי שהמכות ניחתות עליי בשל רצוני לשמור את השבת. ממשיך, הסטייפל אומר, סיפרתי את הדבר הזה כמה חברים שלי, ושאלתי אותם אם הם מבינים את מידת העונג העצום שהיה לי באותו זמן. והיה נראה לי שהם לא ירדו כל כך לעומק דבריי, ולא הצליחו להשתתף יחד איתי בחוויה הרוחנית הכבירה. וכאן הוא פנה אל המשודכת, אל אחותו של החזון איש, ושאל, האם את מבינה אותי? והיא הנהנה בראשה לחיוב. זה היה הבסיס שעליו יכול הסטייפל היה להתחתן איתה. סיפור כל כך מרגש, סיפור כל כך עמוק, כל כך נפלא, מעורר דמעות. הבסיס המשותף לחיים משותפים של אדם עם אשתו, ומדובר על, והיו לבשר אחד, כן, זה לא מדובר פה אנשים שחדשים לבקרים, מצאתכם, לא מצאתכם עכשיו, זה התקדשות, הרי את מקודשת לי. ההתקדשות הזאת היא לכל החיים אחד, הם אחד. והיא נהנה בראשה. השותפות הזאת התבססה על הבנה פנימית עמוקה, איזה עונג, איזה התעלות רוחנית אדם יכול להגיע במסירות הנפש שלו למען השבת. איך אנחנו מתייחסים לשבת שלנו? שלי זה היה סיפור מזעזע את ראשות הנשמה. איך אנחנו מתייחסים לשבת שלנו? שמירת השבת. עונג היה דקות הכי עילאיות בחיי. והיא הבינה אותו. כך הם חיו, יחד. סיפור על השבת. עוד סיפור אחד. הסיפור הזה הוא על הפסוק, וכל אנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה. בהמשך הפרשה, אנחנו מדברים על בניית המשכן, אז כל אנשים אשר נשא אותן ליבנה בחוכמה, הם הביאו את העיריות, יירות העיזים, והרגו ותפרו, הייתה שם עבודה עצומה, עבודה חכמה מאוד, תביעה והריגה וכולי של אנשים. על סיפור, על אישה יהודיה, ואני הכרתי אותה אישית. לכן בחרתי לספר את הסיפור הזה, הוא הופיע פה, צער זילברשטיין. האישה, גבר הרבנית מנדלסון, השם יקום דמה, גרה באותו בניין שבו גרנו אנחנו בירושלים. הבן שלהם, שיהיה בריא, כבר הרבה שנים לא ראיתי אותו, היה ילד קטן, היה נכנס אלינו בלילי שבת, ויושב ושר. הוא היה קשה לתאר את העונג, את העונג שהשירה המופלאה של הילד הזה. שיבחי כמה עם ליבך, ישר שיבחי כמה עם ליבך, ואנחנו היינו מתמוגגים. זה הבן, שיהיה בריא, משפחת מנסון. אמא שלו, אף פעם בחייה, לא נכנסה לבית קפה. אף פעם אחת בחייה, לא נכנסה לשום בית קפה. מה יש לחפש בית קפה? רוצים לשתות קפה, עושים קפה בבית. תה, עושים תה. אבל באותו יום, שהיה פיגוע בבית קפה סברו, היה בית קפה במרכז ירושלים, ואני חושב פינת יפו, קינג ג'ורג', והיה, באותו יום, היא הייתה, עברה בדיקות רפואיות, והייתה צריכה להיות בצום. והיא יצאה מהצילומים אחרי הצום שהייתה בו, פשוט הייתה חייבת לשתות.
ונכנסה היא וביתה, אני חושב, אל הקפה, לקבל, לשתות כוס מים, או לשתות, לקנות משהו לשתייה. נכנס המחבל, ימח שמו, ופוצץ עצמו, ונראו שם הרבה אנשים, והיא ביניהם. פעם אחת ויחידה. יש גמרא מאוד מאוד מזעזעת על איך רגליו של האדם נושאות אותו. שלוחים של הקודש בורו הם גם עברי האדם עצמו. והמעניין והמופלא ביותר הוא שכשיצא מהבית באותו יום, היא אמרה ככה לבן, אני קצת מבוגרת ואני רואה כבר את הסוף. כשהבן התפלא למה היא מדברת דיבורים כאלה, ושאל אותה, הרי את עדיין ברוך השם צעירה לימים, פעילותך מורגשת מאוד בשכונה, הייתה אשת חסד, צדקה. אז היא אמרה, אבל גם למות אינני רוצה. פוחדת, למה? קראתי בספרים שיש עניין של חיבוט הקבר, רחמנא ליצלן, וכי איך אוכל לסבול זאת? על כן, אני מתפללת להשם, שאם הוא רוצה לקחת אותי מן העולם, שיקחני בצורה כזו, שאלה מיד לגן עדן, והתייצב בפני כיסא הכבוד, בלי חיבוט הקבר. ממש שעה קצרה אחרי זה, נקטפה הנשמה שלה, דודי ירד לגנו לראות בגנים, לראות בגנים וללקוט שושנים. נלקטה הנשמה, השושנה הזאת המופלאה, ונלקחה למעלה. אומר הרב זילברשטיין, במות קדושים וטהורים היא נפטרה, כמו שרצתה, שהרי מי שנרצח בגלל אותו יהודי, נכנס מיד לגן עדן, כפי שכותב הרמב״ם. מיד, מי שנהרג על אותו יהודי, נו, אין לך מוות על להיות יהודי יותר, בפעם היחידה בחיי שהיא נכנסה לבית קפה, איך הגיעה ממש הדקה שלה ונעמדה לפי כיסא הכבוד, וללא שום חיבוט, ללא שום, יש עוד ספח, מופלא מאוד לסיפור הזה. באותו יום עצמו, שהרבנית מנדלסון הלכה לבית עולמה, בעלה שיהיה בריא, הוא גבאי בבית הכנסת, היה גבאי בבית כנסת. באה אישה ואומרת לו, אני חייבת מקום לימים הנוראים, לחגים. אומר, אין, בעזרת נשים הכל תפוס. היא כנראה או עקשנית, או אני לא יודע מה, לא שומעת כל כך, וממשיכה, אני חייבת מקום. הוא אומר, אבל אין, הכל בכלל. בסוף, פשוט כדי לתת לעצמו ולה גם מנוחת הנפש, אבל יודעת מה, תעלי עזרת נשים, תחפשי לך מקום. האישה הלכה בעזרת נשים, ומצא את המקום שהיה כתוב עליה הרבנית מנדלסון. שמה, היא שמה את החבצים שלה, או משהו שמה פתק, והיא אמרה את המקום הזה אני רוצה. לא יודע מה הייתה תגובת האיש, אבל כמה שעות אחרי זה, אולי כמה שעות אחרי זה, המקום הזה התפנה. בדיוק המקום הזה. והאישה קיבלה את המקום של הרבנית מנדלסון. נפלאות ונסתרות דרכי השם. אבל זה מעורר איזו יראה פנימית עמוקה ביותר. חיפשתי עוד, ומצאתי עוד, יש כאן כל סיפור, סיפור נפלא בפני עצמו, אבל יש כאלה שהם יותר רואים לסיפור, יש פחות רואים לסיפור. תראו רבותיי, נאמר, וכסף פקודי העדה, הרי כל עניין פקודי, זה מניין מדויק של כל פרט ופרט, כמה כסף זה עלה, ולא כמה כסף, כמה זה נשקל, כן, הבבים והאדנים וה... כרסים, הכל בכל מכל כל משקל מדויק, שלא יבוא אף אדם ויגיד, כן, מישהו פה שעסק במלאכה הרבנה ניצן, מדויק, הכל שקוף לחלוטין. כסף פקודי העדה. איך הכסף הזה, כל נדיב ליבו, כן? שכל אחד הביא. שמו סיפור מופלא. יש בתי ויטנברג בירושלים, עיר הקודש. בנה אותם נדיב גדול, את כל בתי ויטנברג לעניי ירושלים. זה הבתים מיועדים לעניים. ויחסו שם מאות משפחות, עד היום קיימים עדי ויטנברג. סיפור היה כזה, היה יהודי בעיר קליש, שהיה צריך לחתן, ולא היה כסף. הוא הלך לנדיב הזה, לרב ויטנברג, זה היה שמו, הוא היה נדיב עשיר גדול, ואמר לו את כל הסיפור. ואז הנדיב אמר לו, אני נותן לך בשמחה רבה, נותן לך את כל מה שאתה צריך. אבל אדם זה כל כך התרגש. ואמר, אני מודה לך בעזרת השם, אתה תוזמן לחתונה, ויהיה לנו שמחה גדולה ועצומה. הגיע יום החתונה, והחופה מסודרת, והאבא של הכלה, ומתקלה וכולם, ופתאום אבא מתעלף,
אבי הקנה מתעלף. לא ידעו מה קרה. בהלה גדולה ועצומה. שפכו עליו מים, יראו אותו. הוא אמר, אוי ואבוי, איזה בושה, איזה בושה. שכחתי להזמין את אותו נדיב. שכחתי להזמין את אותו בן אדם. איך אני עושה את החרפה שלי? אדם שאפשר לחתן את הבת. וזה דבר שקורה, פסיכולוגים מכירים דבר כזה, שפתאום דווקא הדבר כזה שהוא דווקא נעלם. הרב מקליש אמר, מה קרה? מה הבעלה הנועה? בואו נקום כולנו, נעשה לו כבוד גדול, ונלך אל הרב ויטנברג, ונביא את הרב ויטנברג מהבית לתוך החתונה, והכבוד הזה הגדול שנעשה לו, יחפר על כך שלא הזמנת אותו. כולם קיבלו את ההצעה בשמחה רבה. הולכים לביתו של הרב ויטנברג. הבית חשוך. דופקים על הדלת, אין קול ואין עונה. הכל חשוך. אחד הצעירים בקהל קפץ מעל החומה. נכנס לחצר, מציץ בחלון, הוא רואה איזה דלת נפתחת שם מאחורי הבית ודמויות בורחות, הוא רואה כסף על השולחן. בקיצור, הוא פתח את הדלת מפנים, נכנסו אנשים. הרב ויטנברג שוכב כפות על הרצפה, פיו סתום, ידיו ורגליו כפותות, גנבים נכנסו לתוך הבית והוציאו, בטוחים, הבית ריק, הכל שגן, הוציאו את כל הכספים וכל המקומות שמצאו, ערמו אותם בשולחן ולקחת את זה כל איתם. בדיוק באותו רגע שמגיע כל הקהל, והם מבינים, הם לא מבינים מה קורה. כל המשטרה, איזה גדוד של משטרה פה בא, שמעו את כל ההמולה והרעש, עזבו את הכל, ברחו מהבית. כל נדיב ליבו יביינה. רבותיי, איזה סיפור מופלא, צדקה תציל ממוות. צדקה מצילה מן המוות פשוטו כמשמעו, בלי שום סיפורים. הביאו ועשו שמחה גדולה. באותו מעמד, הרב ויטנברג קיבל עצמו, אולי עם נדר או בלי נדר, לעלות לירושלים, מכר את כל רכושו, עלה לארץ הקודש, בנה את בתי ויטנברג שנקראים על שמו עד היום הזה, והושיב שם מאות משפחות של עניים. סיפור מופלא על נדבת הלב שמצילה את הלב. ועוד התייחסות לסוף הפרשה. בסוף פרשת ויקל, סליחה, בסוף פרשת פקודי, ויקל פקודי, כתוב ככה, נגמרה כל העבודה, ויחל משה את המלאכה. משה בעצמו, במו ידיו, בונה את המשכן. רק הוא. כל פרט ופרט. והוא בנה ופרק את המשכן 7 ימים. עד היום השמיני, חנוכת המשכן. חנוכת המשכן, היום הגדול, א' בניסן, שבו גם דיברנו על זה כבר פרשיות הקודמות, שני בני אהרון, בנה את המשכן במו ידיו. ויחל משה את המלאכה. ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן. עכשיו, אחרי חנוכת המשכן, 7 ימים, ביום השביעי, יורד כבוד השם על המשכן. כל העבודה, כל נדיבי הלב, כל מה שאנשים טבעו את העיזים, כל הזהב והכסף והנחושת, והאריגים, והכל בכל השני, והתחילת. הכל נגמר, ובעצם כל אחד מישראל, שליבו נדב אותו והביא, זכה עכשיו, שהחלק שהוא נדב למשכן, עכשיו הופך להיות כלי מקבל. למה? לשכינה הקדושה. כבוד השם, מלא את המשכן. הרגע הכי אדיר, לא היה בכל 7 הימים. נגמר כל העניין. ואני רוצה שתדעו, בזוהר כתוב שהתנאים הקדושים היו הולכים ומדברים דברי הזוהר, דברי הפנימיות לתורה, הם יצאו מן הבתים, הם הלכו בשדות. למה? אפילו בתי כנסיות לא. אולי יש איזשהו מסמר גזול בבית, תקוע איזשהו מסמר גזול באחד הקירות, איזה לוח אחד שאולי גזול, שאולי ניקח בהונאה, אולי ניקח לא כדין ממש, לא יכלו, לא רצו לתמה את דברי הקדושה של הזוהר הקדוש, של דברי התורה שמדברים, במקום שאולי ספק של גזל, או הונאה, או ריבית, או מה שזה לא יהיה, ויצאו החוץ על השדות, ודיברו במקומות שבהם אין מקום של שום תומה. עד כדי כך. זאת אומרת, כבוד השם מלא את המשכן, זאת אומרת שזה היה שלם וטהור וקדוש בכל הקדושה האפשרית בכלל. הכל טהור לחלוטין. נו, טוב מאוד. עכשיו תשמעו את ההמשך.
ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן. וכבוד השם מלא את המשכן. אתם שומעים? משה רבנו, האדם היחידי בכל האנושות כולה, לא רק בעולם שהיה אז, או בכל האנושות כולה, לא קם עוד אבי כמשה. אף אדם בעולם כולו לא יכול היה לבנות את המשכן. משה לבד, לבד, בנה, הרים את כל העמודים, הרים את כל, את כל הקורות, את כל המשקלים האדירים, פרס את העיריות, הכל בכל מכל כול. משה עצמו לא יכול להיכנס. איך אפשר להבין דבר כזה? רואים פה דבר מופלא ביותר. אנחנו עובדים את השם בצורה מוגדרת ומשוערת. אנחנו בני אדם. אין לנו מוח אינסופי, אין לנו, יש לנו נשמה אינסופית, אבל היא מוגבלת בתוך גוף שהוא סופי. ואנחנו מוגבלים בתוך המגבלות של העולם הזה. משה רבנו, איש האלוקים, ממותיו ולמעלה האלוקים, ממותיו ולמעלה האיש, בונה את המשכן, אין למעלה מזה, אף על פי כן. השלימות יותר גדולה מסכום כל הפרטים שמרכיבים אותה. אני חוזר לזה. השלימות היא אלוקות. השלימות, כשהכל שלם, והכל עומד, ואין פרט אחד שהוא פגום, ואין פרט אחד שלא יכול היה להינתן, רק על ידי ידי משה רבנו. רק משה רבנו בעצמו יכול לשים את הפרט הזה בתוך המשכן. וברגע שנשלם המשכן, אז כלל כל הפרטים הופך להיות בכלל מהות אחרת לחלוטין. משה לא יכול להיכנס. השלימות היא אלוקות. השלימות היא אותה נקודה פנימית, דיברנו על זה כבר כמה רב פעמים, שצרינו הרב נאבדה מאיתנו, נאבדה גם מכולל אלה שמוליכים, מובילים את החברה האנושית, המדענים, הסופרים, הכל מתפרק. הכל מתפרק. איפה רואים יצירה? בין מדעית, אני גם לזה קורא יצירה, מדעית או אומנותית, שבאמת תופסת את שלימות הבריאה. השלימות היא הנקודה הפנימית שמחזיקה את הכל. הציר המרכזי, מקומו של עולם, פירוש נותן מקום לכל פרט, בכל הבריאה כולה. והוא עצמו, אין העולם מקומו. הוא נמצא בנשמה של היוצר שברא את כל הבריאה כזאת. זאת אומרת, בנשמה בדרך מושאלת. הנקודה הפנימית הזאת מקיימת את כל, מקיימת לשון קיום, מקום. והיא עצמה, אין העולם מקומה. כשזה שוכן, גם משה לא יכול להיכנס. דבר מאוד מאוד יסודי, מאוד מאוד בהבנה, תפיסת יופי העולם נאבדה. אנשי המדע עושים, איך זה יקרה היום, יש את זה כלשון, מפרטים את הכל, עושים פירוט של הכל. זה לא סתם כך נקרא. מפרטים פה של דבר, מאמינים את הכל עכשיו בתוך השוק החופשי, איך זה נקרא לשון הזה, פירוט או משהו כזה. אתם מבינים מה אני מתכוון. הכל פרטים. איפה הכללות? איפה מה שמחזיק את הכל ביחד? להסיר את הלוט מן העיניים, לראות את הנקודה הפנימית הזאת, את השלימות הזאת שאליה מתחברת, השלימות שרק אנחנו, בני אדם, יכולים לתפוס אותה. הנקודה הפנימית מנשמתנו, זה ושכנתי בתוכם. והנקודה הפנימית של המשכן, זה שכנתי בתוכם. רק האדם שניתנה בו נשמה אלוקית, נברא בצלם אלוקים, רק הוא יכול לתפוס את השלימות הזאת. ולא לתפוס את זה, זה לא להתחבר עם הדבר הכי משמעותי, הכי אנושי, הכי בצלם אלוקים שקיים. חבל, צריך לחזור. כשמתקדשים במצוות, מגיעים לנקודה הפנימית. כבר דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. כשמתקדשים בכל מיני זה אשר קידשנו במצוותיו, אז האדם הופך יותר ויותר מכוון אל אותה נקודה מרכזית, שהיא מרכז כל המצוות כולם, שהיא מרכז כל התורה כולה. היא נשמת התורה, ואפשר. זה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. אני רוצה לסיים ולקרוא את סוף הפרשה. ובהעלות הענן מעל המשכן יישאו בני ישראל בכל מסעיהם. ואם לא יעלה הענן ולא יישאו עד יום העלותו. כי ענן השם על המשכן יומם ואש תהיה בו ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. חזק חזק ונחזק. נגמר חומש שמות. מה אומר כאן?
למה בזה נגמר? יש שני פסוקים בפרשת חיי שרה, תולדות, פרשת תולדות. הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, שכון בארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת, שני פסוקים סמוכים זה לזה. אל תרד מצרימה, יצחק הולך לגור בגרר, היה רעב נוסף בארץ על הרעב הראשון. ויצחק הולך לגור בגרר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת. מה זה הכפילות של שני המשפטים האלה, שני הפסוקים האלה? אל תרד מצרימה, גור בארץ הזאת. מה זה שכון בארץ הזאת? אומר הרמב"ן, אומר אור החיים. באותו רגע הרי יצחק מבין, יודע את ההבטחה שניתנה לאברהם אביו, שרק ארץ ישראל כנען, זאת הארץ המובטחת, ורק פה תשרה השכינה. הרי זה פשוט וברור לו. אומר לו בורא עולם, אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך. ברגע זה, מה יצחק מבין? שכון בארץ, אם בורא עולם לא אומר, תהיה כאן, פירוש, שכון בארץ אשר אומר אליך, בכל מקום שאני שולח אותך. ויצחק חייב לקבל בצורה מוחלטת, לך לניקרגווה, לך לאן שאני אומר אליך. שום דבר לא מובטח, שום דבר לא מונח בקופסה. שכון בארץ אשר אומר אליך, ויצחק מקבל. עכשיו, אומר העולם, ברגע זה, גור בארץ הזאת. הרמב"ן אומר, לכל אשר אני אשלח אותך, לכל מקום. אז ברגע זה אני אומר לך, גור בארץ הזאת. לא כי זה הובטח, ולא מכיוון שאני מחויב מאיזשהו צד. כל הקשר בינו ובין בורא עולם הוא, על צד שאנחנו מקבלים את גזרותיו מוחלט. אין שום דבר מונח בקופסה. מופקרים לרצונו יתברך, זה עם ישראל. מופקרים לרצונו, זה מה שכתוב כאן. ובעלות הענן נוסעים, רדת הענן שוכנים. ויש פרשה שלמה, מסי, שבא מתואר עוד פעם ועוד פעם ועוד פסוקים. ולפעמים יום, ולפעמים יומיים, ולפעמים שבוע, ולפעמים חודש. תארו לעצמכם, מורידים את הכל, מפרקים את הכל מהבהמות, מקימים את האוהלים, מורידים את הילדים, שמים את המיטות, מורידים את כל... מיד קומו, מיד למחת בבוקר. קומו וצאו. עם ישראל מבצע ועושה, ללא שום נדנוד אף אף. אנחנו מופקרים לרצונו יתברך. ובעלות ענן נוסעים, ורד ענן שוכנים. זה לא... זה קל מאוד להיאמר, ודאי, ודאי. קשה מאוד מאוד לקיים, אבל בדרך שבה אדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. אם נזכור את העיקרון הזה, מופקרים לרצונו, אם נבקש בתפילה, בורא עולם, עזור לנו, תן לנו את הכוח, את האפשרות, להיות חסרי רצון, חוץ מרצונך, בטל רצונך ברצונו, עשה רצונו כרצונך, כשעשה רצונך כרצונו. אין לנו דבר אחר, אז זכינו למעלה הגבוהה ביותר, אז כמו שאיזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה, אנחנו מבחינת רעייתי, יונתי, תמתי, אנחנו מבחינת התחברות והיינו בשר אחד, אי אפשר להבין ולתפוס את השכר, עין לא ראתה אלוקים זולתך, יעשה למחכה לו. ביטול רצוננו, רצון פירוש, ביטול הרצון הפרטי, האישי, המחולק, זה אני, לא, אני השם. את הרצון האמיתי שהיא עושה של בעלה, לא שהוא עכשיו רוצה סלט או חביתה, גם זה, אבל הרצון האמיתי, שהיא יודעת את הרצון הפנימי האמיתי של בעלה, ועושה את רצון בעלה, אנחנו רוצים לעשות רצון השם, רצון זה דרגה הגבוהה ביותר, כתר נקרא רצון, יש חוכמה, בינה, דעת, רצון מעל הכל, לעשות רצונו יתברך, להיות מופקרים לרצונו, זה עם ישראל, כולם מכירים שיש בורא לעולם, אומר הגאון, בזוהר, כולם יודעים, בכל מקום מוכתר ומוגש לשמי, בכל מקום, ודאי מאמינים, אבל ביטול מוחלט של כל רצון פרטי ואישי שלנו לרצונו האמיתי, לרצון האמיתי של כלל כל האנושות כולה, שאנחנו מייצגים אותו פה בעולם הזה, שאנחנו מחברים את כל האנושות כולה אליו, על ידי ביטול רצון לרצונו, על ידי עשיית רצונו כמו רצוננו, זה רק עם ישראל. הלוואי ונזכה להבין את זה, ולעלות על הדרך, שמובילה לזה, ואז בכלל לא משנה, אם נעשה במילימטר, או סנטימטר, או מטר, בכלל לא משנה. בדרך שבה אדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו, לא רק פה, גם שם. רוצה, אתה רוצה, אתה מבין את העניין, אתה מתפלל, לא משנה כמה עשית. פיתחו לי פתח יחודה שמתח, מילימטר אחד. ונזכה בעזרת השם, לעשות רצונו.
ואם יעשה את רצוננו, לביאת משיח צדקנו בקרוב ממש, אמן ואמן.